וחצי זה רק איזה 50% מהשלם. הגיע הזמן שנראה את התמונה המלאה. בערוצי התקשורת רבים מראים את ישראל כמדינה של מלחמה, ויכוחים, בלגן. בעזרת הסיפור האישי שלנו נוכל להראות ישראל אחרת, את ישראל שאנחנו מכירים. פשוט משתפים סרטונים בתמונות. וכך נוכל ליצור את הסיפור האישי שלנו ולהראות ישראל שאנחנו מכירים. יאללה, בהצלחה!